הרפתקאות דוד אריה ביערות הסהרה, ינץ לוי. אם הייתי יכול, הייתי חוזר אחורה בזמן, לא לתקופת הדינוזאורים וגם לא לתקופת התנ"ך. הייתי חוזר אחורה לזמן שהיה לפני שאחותי נולדה. גם אז אחי הגדול צחק עליי והרגיז אותי, אבל לפחות אמא ואבא היו בעדי. מאז שאחותי נולדה הכל השתנה. כשאמא הייתה בהיריון, היא ואבא אמרו שאחותנו תהיה נפלאה, ואז היא נולדה, והיא באמת נהדרת. כולם רק מתלהבים ממנה. אבל מה יש להתלהב מתינוקת שאפילו לא יודעת לדבר? ומה יש להתלהב מתינוקת שלא מבינה שום דבר? אי אפשר לשחק איתה, אי אפשר לדבר איתה, אי אפשר לעשות איתה כלום. אמא אומרת שאחותי תגדל והכל יסתדר, אבל בינתיים היא רק מפריעה. כשאמרתי לדוד אריה שאני רוצה להחזיר את הזמן אחורה, הוא אמר, אני הייתי רוצה לקחת את הזמן הצידה. מה זאת אומרת? שאלתי. הכי טוב לשים את הזמן בצד ופשוט לשכוח ממנו, ענה לי דוד אריה, וכנראה הוא יודע על מה הוא מדבר, כי הוא יצא להרפתקאות ברחבי העולם ולמד המון דברים. דוד אריה מבקר אצלנו בכל יום רביעי. דוד אריה הוא לא דוד רגיל. אבא שלי אמר פעם, דוד אריה הוא לא דוד מבית חרושת. הוא דוד בעבודה יד. בימי רביעי דוד אריה מגיע אלינו. הוא נזכר בהרפתקאות שלו ביערות הסהרה ומספר לי אותן. את כל ההרפתקאות האלה אני עומד לספר לכם. אני נשבע שהכל אמת ושום דבר לא שקר. לא המצאתי כלום. את הכל שמעתי בעצמי מדוד אריה. ואגב, למי שלא יודע, קוראים לי צפריר, ולאחי הגדול קוראים ינון, ולאחותי הקטנה קוראים איל, ולאבא שלי קוראים אליהו, ולאמא שלי קוראים דפנה. ודוד אריה, אתם כבר יודעים, קוראים דוד אריה. דוד אריה ישן יותר מ-200 שנה. ביום רביעי אמא הודיעה שהחורף מתחיל ושחייבים להצטייד בגדים. אחר כך היא ואיל יצאו לקניות. כשהם חזרו, אמא הראתה לכולנו את כל הבגדים החדשים של איל, שמלות, חולצות, מכנסיים. בגדים חדשים? חשבתי. הפעם האחרונה שקנו לי בגד חדש הייתה לפני 200 שנה. לפחות. בעצם, כמעט כל הבגדים שלי היו פעם של אחי הגדול ינון. הוא מקבל בגדים חדשים, ואחרי שהוא גדל יותר מדי ואני גדל מספיק, אני מקבלת הבגדים המשומשים שלו. ככה ינון ואיל מקבלים בגדים חדשים ישר מהחנות ואני לא. למה איל מקבלת
בגדים חדשים? אמרתי לאמא. קודם כל, אמרה אמא, יל לובשת גם חולצות שהיו שלך. חוץ מזה, יל היא בת. קניתי לה שמלות ובגדים של בנות. זה לא הוגן. ינון בן וגם לא קונים בגדים חדשים. אני האח הכי גדול, אמר ינון. מה אתה רוצה? שאני אקבל בגדים מאבא? מה פתאום? אמר אבא. אני לא מוותר על הבגדים שלי.